כנסת נכבדה, אם חבר כנסת בכיר כמו חבר הכנסת טיבי מסית ומדיח למצעד שהידים, אכן צריך אפילו פסיכיאטר מחוזי במשכן. אם חברי כנסת כמו חברת הכנסת זועבי קוראת לאינתיפאדה אמיתית, האישה בירוק, מיס מרמרה, בביטאון החמאס, צריך בדיקה ביטחונית לכל חברי הכנסת שמגיעים לכאן. מה זה, למה התכוונה חברת הכנסת זועבי כשהיא קראה לאינתיפאדה אמיתית? למה? ללכת עם חגורות נפץ? או חבר הכנסת זחאלקה שעמד וצעק בכניסה להר הבית. הכפירה בסמלי המדינה, האמירות האלה, היציאה הפרובוקטיבית כשראש הממשלה מדבר. ואני רוצה להגיד כמה דברים היסטוריים לחבר הכנסת טיבי. הצלבנים שהיו כאן חזרו למקום הולדתם. אנחנו, זו המולדת שלנו. הרצף היהודי לאורך הדורות של יהודים שחיו כאן והיהודים שחזרו מהגלות לארץ ישראל. לנו אין בית אחר. הר הבית הוא מקום המקדש. לא הייתי נכנסת לזה, אבל צריך לשים את הדברים. ואתם יודעים מה? החזרה של בני ישראל היא חזרה על פי הקוראן, ששם מדובר על בני ישראל, לא מוזכרת המילה לא פלסטין ולא ירושלים. אבל בני ישראל, בני ישראל, זה בעצם הנבואה הקוראנית שמדברת על שיבת העם היהודי למולדתו. הר הבית הוא מקום המקדש, כך קבע עומר אבן חטאב וכעב אל-אחבר. לא אנחנו, הם קבעו את זה. תלמדו את ההיסטוריה של עצמכם. אבל מה יש לדבר על היסטוריה? כשיש כאן אנשים שמפברקים אותה, ישו פתאום מוגדר כפלסטיני, לא משנה אם מבחינה כרונולוגית זה לא מסתדר, וזה גם לא יסתדר. אבל את מי זה מעניין? זה חלק מהתעמולה השקרית, העיקר לשנות את ההיסטוריה, והעיקר להמציא כל מיני דברים. תראו, הבשורה שהפלסטינים עד היום הביאו לעולם היא טרור מתאבדים, חטיפת מטוסים, סכינאות, שחיטה של אנשים ברחובות. מכל החרבות הזה לא יעזור לאף אחד. איתנו זה לא יעבוד, רק בהידברות, רק בהידברות. והדודה הזאת, האובססיה המטורפת הזאת, השנאה הזאת שיוצאת גם מהמקום הזה, ואני לא רוצה להכליל את כל חברי הרשימה המשותפת, כי זה לא בא מצד כולם. אבל יש כמה כוכבים כאלה, שזה לא מעניין אותם וזה לא משנה מה יעשה כאן ואיזה בשורה תצא מהמקום הזה כדי להטיב עם כלל האוכלוסייה במדינת ישראל. ערבים ויהודים כאחד, זה בכלל לא משנה. השנאה התהומית הזאת מעבירה אתכם על דעתכם. נא לסיים. משפט סיכום. אני רוצה לסכם ולומר, אדוני יושב-ראש, שהייתה תקופה לפני האסלאם שנקראה תקופת הג'אהליה, תקופת הבערות. אני מתרגמת, אתם רואים? תקופת הבערות. בתקופה הזאת קברו את הבנות, כי לא רצו בנות, מכל מיני סיבות היו קוברים אותן. אני חושבת שהיום יש אנשים מסוימים שחזרו לתקופת הג'אהליה והם קוראים לקבורה של בנים ובנות בהסתה הבלתי אפשרית הזאת, במצעדים האלה, ובמקום לנסות להרגיע את הרוחות לטובת כולנו כדי באמת לחיות כאן חיים משותפים, גם מהמקום הזה אנחנו רואים הסתה, שנאה וחוסר רצון לאיזושהי פשרה. תודה רבה.